שלום, אני רוצה להזמין אתכם לבקר איתי היום בבית הקברות של כינרת כדי לפגוש כמה מהנפשות הפועלות בתקופת העלייה השנייה והשלישית, האנשים שבעצם הקימו את התשתית למדינת ישראל. אנחנו נפגוש את לוטוס, הילד הראשון של כינרת, ונפגוש את רחל המשוררת, ונפגוש את המקימים של הקיבוץ כינרת, נפגוש את נתן עיקר, ונפגוש את נעמי שמר, ועוד ועוד. אני מחכה לכם כאן, התראות.